ניתה... עוד פעם אני אחזור לבנות שלי, שאומרות לי, אנחנו אכלנו את זה לפני שזה היה סלברטי, הכינור כזה. שלחנו את טל, או פעם קודם, אני כבר אספר, למסעדה בצרפת, כי ראינו את המנה שמה, באמת, זה לא מנה שאני המצאתי או יצרנו, ללמוד איך עושים את המנה. הוא היה שם, השף היה שם, הקונדיטור היה שבועיים, חזר אליי, אמר לי, יורם, אין סיכוי. אמר לו, חמוד, היית שבועיים, תעשה לי את המנה. הוא אומר, לא צריך ארון פה וארון שם ומכשיר ופה ושם. אמרתי לו, תגיד לי, תעשה לי ליסט, מה צריך? קנינו, ובעצם מזה התחיל כל הסיפור. ושלום אחרובסקי, שהוא הבעלים של מוליאם ותרם לנו את כל הפרודוקטים האלה, ובעצם הוא איש החזון של כל הפרויקט הזה שנקרא מוליאם, הספר והכל. הוא האיש שמאחורי הכל, וחשוב שגם הוא יקבל את הכפיים ואת מה שמגיע לו על העניין הזה. טל, קדימה. במה שלך. טוב, אז עוד מעט נגיע לניפוח. נתחיל קודם במילוי. המילוי שלנו יהיה טיפת וניל, שקדים מקורמלים, הרמונים ותפוחים מקורמלים. קוצר הזמן ככה, נעשה רק את הטיפה ואת השקדים המקורמלים, תפוחים. בעיקרון פתחתי תפוחים לקוביות, קרמל את הסוכר, בוזים, וזרקתי את הפוחים פנימה. פשוט מאוד. האמת. ניץ תפוחים. ממש. יש כל מיני סוגים, אפשר לעשות כל חמאה, סוכר ותפוחים. אז הקטיפת וניל. בעצם פנויה מהנגלז. יש לי פה שמנת, כבר שקלתי פנימה ככה לחסוך לנו. שמנת, מקל וניל, חצי מהסוכר בסיר וחצי מהסוכר עם החלבונים. מה שמונע לנו את הסוכה של החלבון חלב אחר כך בסיר, שנשאר לנו ככה משטח. שרפתי את החלמונים, אני ככה הבאתי לי אש משלי. מרתיח אותה. גם עובד נגיד עם חצי חלב, חצי שמנת. כן, בעיקרון אני מכניסה את הרגע.